חברים, לפני שמתחיל הסרטון, אני רוצה להגיד לכם שאל תגידו שזיגי גרוע במיינקראפט. אני יודע שאתם תחשבו שאני ממש ממש גרוע ולא יודע לשחק, אבל שיחקתי באופליין בלי להקליט, בלי שום דבר, ואני שחקן פצצתיל. השבוע אני הולך לעלות לכם עוד סרטון מיינקראפט. אני רוצה להגיע להרבה הרבה לייקים ותגובות כאן. תרשמו לי אם אתם בכלל אוהבים מיינקראפט, אני לא יודע, אבל צפי המענה תותחים. מה קורה חברים יקרים? כאן זיגזג זונג מאולפן החם של זיגי, והיום אנחנו בסרטון מיינקראפט אחרי שנה וחצי שאמרתי לכם אם תגיעו למטרה כזאת וכזאת של 14,000 לייקים נעשה עוד סרטון, אל תדאגו, אנחנו הולכים לחפש עכשיו דיימונדים מגניבים ומגנובים. אני לא יודע מה אני אומר, אפילו העולם של זיגי. טוב, תקשיבו, אני חצבתי וחצבתי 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 וחצבתי. איזה יופי, יאללה. לא, רק התחלתי. אני לא רוצה למות. טוב, תקשיבו, רק חצבתי, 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 הגעתי לדיימונדים. בתכלס עשיתי, אימאלה, אחי. מה אני עושה איתו? לא שיחקתי שנה וחצי מיינקראפט. אני אפילו לא זוכר מאיפה הלכתי, מאיפה עליתי, מאיפה טיפסתי. וואלה, הדיימונד הראשון שהבאתי במיינקראפט, משהו מהסרטים. פצץ, נפץ. אבל למה יש פה קצת? מה זה? הוא לא יכול להרוג אותי, זה טמבל. הוא מת מהאש, הוא מת מהאש, איזה טיפש. רגע, את זה אי אפשר לחסום, נכון? בואנה, לא שיחקתי שנים, ואיזה ביוס, מה, מצאתי רק 4 דיימונדים, איך זה בכלל, איך זה הגיוני? יעני, מה זה מקווה שאני במקום הנכון? תסתכלו כמה חצבתי, אני באלם, תסתכלו כמה, תסתכלו כמה. לא, זה חולני, זה כמו בית גבורה, ותסתכלו לאיפה הלכתי, הלכתי למבוי סתום אשכרה. מה זה כאן למעלה? תסתכלו, אני חצבתי פה פשוט הכל, מהכל. לא? וואו, זה נראה לי כבר עצוב, כאילו. תחשבו כמה זמן בזבזתי על הדבר הזה. What the fuck? מה עבר לי על הראש? היה עדיף לסרק עם ברזל וזהו, עם כל החפצים של הברזל. לא היה כמו מקדש עכשיו. רגע, מה, לילה? מה לילה? מה קרה? רק הרגע יצאתי. יש לי אוכל בכלל? אין לי אפילו אוכל להאכיל את הבחור שלי. הבחור שלי, את הדמות היפה שלי. עוד לא לילה. זה אפילו לא ייתן לי לישון. איזה חבל. מה? אתם מבינים למה המשחק הזה לפעמים חולני? What the fuck? Oh my god, אני בורח. Oh my god! Oh my god! Oh my god! מה זה הפאקינג? יו! יו! אחי, אימאלה, אחי אלק, מי זה אחי? איפה אחי? הוא חולה נפש. בוא נראה איזה מזל שניצלתי. בוא נראה רק, עכשיו אני חייב לעלות. אני רוצה שהכל יהיה מואר גם. פאק! אומייגאד! הוא לא יעזוב אותי עכשיו, אני לא מאמין. הוא לא הולך לעזוב אותי. איפה אני הולך לצאת מפה? אין לי שמץ, אני חוצף כאן. בוא נעבוד מה תן לי מקושים. מה זה המחשף הזה? פחד אימים. אני חייב ללכת לישון, אני חייב לסגור את הבית וללכת לישון עכשיו. הוא עוד פה? מה אח שלנו היקר, אה? מפחד, מפחד מזיגו. רגע, בוא נסגור פה את הכל. שנייה. שם פה לפידים בכל מקום, שיהיה לנו אור. וואלה, עוד מעט חנוכה. אין קשר, אבל רציתי אור. אני רוצה לעבוד עם הדיימונדים. קדימה. קדימה. ולמה הדבר הזה לא עובד? מה קורה פה? תחזור אליי פחם. שים פה פחם אחד, שים את הדיימונדים. מה הלוז? מה הלוז? למה זה לא מתבשל? שנייה רגע, יכול להיות שזה לא צריך להתבשל בכלל. איזה מצחיק אני. בוא נראה רגע. איפה יש לי מקלות? מקלות מותק. מקלות מותק. אין לי מק... אני הפעלתי לרגע. לא, ככה. עלה איזה מצחיק אני. רגע, אני אשים ככה וככה. וואו, מקוש, יעלום. טוב. אבל בטח הוא התפרק לי מהר, לא? הוא עדיין פה איפשהו? בוא, אני רוצה להילחם איתו. אני רוצה להילחם איתו.
הוא מעצבן אותי. קדימה, בוא נצא למלחמה. אה, רגע. פאק, נזכרתי עכשיו שאין לי אוכל. איפה הבשר המקולקל הזה? לא, זה בשר מסריר. זה לא בשר טוב. בשר מבושל. בוא נראה אם אפשר לאכול אותו. וואלה, אפשר לאכול, סבבה. יופי, אני צריך תמיד כזה, אמרו לי. הנה הוא! אהלן, מתוק! הוא הריל אותי עכשיו? למה הרלת אותי, מתוק? שנייה רגע, אני אוכל בשר... מה? למה זה מוריד לי כל כך הרבה? אוי, שיט. מה זה? זה לא מפסיק! בוא נע. אני אמות! אני מת! למה זה ככה? נו באמת, אני הולך לים, אולי זה הים? הנה, עכשיו זה פאקינג נגמר, מה קורה פה? איך עוצרים בעדו אז? אסור להתקרב אליו אפילו. אם הוא זורק לך כישוף, אז זה ריפ. אתה קצת מת. איפה אתה? תגלו את הזבל הזה. נה, אתה חרה, אתה בן אדם מגעיל. זה לא יפה ככה להתנהג לאנשים, אני אגיד לך את האמת, זה רק את האמת, לא משקר. חרה. בוא נראה אם אני אצליח להרוג אותו. תיכנק, חמוד. תיכנק! תיכנק! תבלע את השיקויים המגעילים שלך, אה? חמוד! מה לקחתי לו עכשיו? סוכר? נו, באמת לקחתי לו סוכר? עם זה הוא מחשף ילדים? עם סוכר? אני יודע שזה דבר שממכר, וזה שוקולדים, ובלגנים, אבל מה נראה לך? אני מכור לסוכר? חזר זירו! חזר זירו! איזה מודיק. בוא נראה, סוסים אמרו לי לא להרוג. אפשר לרכב עליך, חמוד? מה? מה יש לך עם שוגע? מה יש לך עם שוגע? מה זה, הוא שרוט על כל הראש זה? איך אפשר לרכב עליהם? מה זה, זה חמור? מה חמוריקו? מה זה זה? רגע, יורד את ה... מה, יורד את השמש כבר? מה, למה יש עוד אחד כזה? מה אתה עושה, אחי? מה אתה עושה? אני פשוט מת עכשיו? מה, זה לא הורג אותך, זה מוריד אותך אבל ל-0 HP. הקטע הוא שאני... אוקיי, זה מוריד אותך ל-0 HP, אבל אי אפשר למות מזה. אבל אני חייב לחזור מהר הביתה. אם אני לא אחזור הביתה ואני אהיה ככה... וואו. אני כבר מתחיל לשמוע דברים לא טובים ולא נחוצים כאן. הנה, שמעתי מה... מלא... אהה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 ה
אני בורח, איפה הבית? איפה הבית? הנה הבית. מנייקים. צריך לאכול בשקט. אוי, לא, יש לי זומבי ליד הבית? טון טופי! פאק, אני מת. אני פאקינג מת. אני צריך פשוט לברוח הביתה. לא, לא, לא! אני לא מאמין. אני לא מאמין, איזה חרות. אני הולך לישון. הלאה טוב. איך זה הגיוני שיש פה עדיין פאקינג זומבים? מה יש לי פה הכל? היה לי דיימונד עליי? אומייגאד, היה לי דיימונד עוד שנייה, נתתי להם אותו? בבקשה לא להרוס לי, בבקשה לא להרוס את הבית מתוקות. מה זה? מתוק. מה אתה רוצה, מתוק? מה, הם התנשקו עכשיו, אה? אה, הבאתי לכם באמצע? הבאתי לכם באמצע? קדימה, כולם לכאן! חיילים! כולם לכאן חיילים! מה, כולם יחזרו לבתים, למה? רגע, יכול להיות שיש משהו בבתים? אה, הוא פשוט הולך לישון כאן? יש אולי תיבות? מה זה, למה, מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? מה זה? להשתגעו על כל הראש. בבקשה שיש פה משהו יפה. רק מיטה? זה מה שיש במקום העלוב והפתט הזה? מה זה קקטוסים? מה אני אעשה עם קקטוסים? לחם זה טוב, לחם זה אוכל. חיטה, חיטה. זה לזרוע, לא? לא לברוח מתוק, לא לברוח מאבא. בוא לפה.
בוא לפה. מתוק. למה יש פה אנדר? קוראים לו אנדר זה, לא? לטמבל הזה? למה יש פה אחד? לא חושך. אחי, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? פאק. אני...